שלום לכל הצופים היקרים. בחירות, אנחנו בכל שנייה בוחרים בחירות. אין שנייה שעוברת ואנחנו לא עסוקים בבחירות, אלא שבמרבית המקרים הבחירות שלנו הן אוטומטיות ואינן מודעות. מה שאנחנו יודעים ושמים לב אליהם זה בדרך כלל בחירות גדולות יותר שקשורות ומשפיעות על הרגשות שלנו, על חיינו, וגם שם לא תמיד אנחנו מודעים לבחירה, אבל ברוב המקרים אנחנו לא מודעים לבחירות שלנו. ומדוע אנחנו לא מודעים לבחירות שלנו? משום שאנחנו מורכבים מגוף ונשמה. להיות מודע זה ברמת הגוף. להיות מודע ללא מודע זה כבר להיות מחובר לנשמה. זה להיות מחובר לאני האמיתי. וכאשר אנחנו מחוברים לאני האמיתי, הבחירות שלנו בעצם שבאות לידי ביטוי הן הרבה יותר מודעות. הן יהיו הרבה יותר מודעות, כמובן אם נשים דגש עליהן. אם אנחנו בכל צעד אנחנו נחשוב איך אנחנו פועלים, אז זה יקשה קצת על מהלך החיים. ולכן אנחנו בדרך כלל שמים דגש על הבחירות היותר גדולות בחיינו, כמו מקצוע, כמו בית, ולא רק אנחנו הגדולים. כמובן שגם לילדים הם מתמודדים עם בחירות אינסופיות. אנחנו בני האדם מתמודדים כל הזמן עם בחירות. הבחירות הללו שלנו נועדו לממש את מה שביקשנו ללמוד פה, מה שביקשנו לחוות פה. מכאן שכל בחירה שנעשית, בין שהיא מודעת ובין שהיא לא מודעת, היא בדרך כלל, ולא רק בדרך כלל, היא תמיד נכונה בעבורנו. גם אם נראה ששגינו, הרי אתם מכירים את האמרה מטעויות לומדים. אז גם אם נראה ששגינו, לא באמת שגינו, אלא שהשגיאה והטעות היא חלק ממה שביקשנו לחוות. חלק מהבחירות שלנו. אנחנו לא תמיד מבינים את הבחירות. אנחנו אפילו מסוגלים לחשוב שאנחנו לא בחרנו דבר בחיים הללו.
הרי מי יבחר בצער גדול, ברעב, בנידוי? מי צריך לבחור דבר כזה? באופן מודע אנחנו לבטח לא היינו בוחרים. אבל להיות מודע לתת מודע זה להבין מדוע בחרנו כפי שבחרנו, וכיצד אנחנו ממשיכים ולומדים מתוך הבחירות שלנו. אם שגינו בבחירות שלנו, זה בגלל שאנחנו מפרשים זאת כשגיאה. ומאחר ואנחנו מפרשים זאת כשגיאה, אנחנו מנסים לתקן או מנסים לשנות, שלא בהכרח זה גם נכון. מתי זה נכון? כשאנחנו מבינים שהבחירה שבחרנו לא משרתת את האני העליון שלנו. האני העליון זה האני הפנימי ברמה הגבוהה ביותר, האני שרואה, מסוגל לראות את הכל מכל הזוויות. אם כן, מה משרת את האני העליון? איך אנחנו יכולים לדעת אם בחירה מסוימת משרתת את האני הגבוה? כאשר בסופו של דבר, עם כל הקושי שבבחירות שלנו, אנחנו בסופו של דבר מגיעים לנקודה אחת, נקודה שהיא אהבה מוחלטת, למרות הכל, ביטחון מוחלט בתהליכי החיים ובקדוש ברוך הוא. אנחנו הבנו את האני העליון והבנו את הבחירות שלנו. להבין את הבחירות זה לא אומר שאנחנו צריכים לכעוס עליהם. להבין את הבחירות זה אולי לסלוח לעצמנו על אותן בחירות, אולי לאהוב את עצמנו יותר אף על פי הבחירות, אולי להבין שבעיקרון הבחירות הן מי שאנחנו, והן אלו שמובילות אותנו לאן שאנחנו צריכים להיות מובלים. אנחנו צריכים לחשוב על הבחירות שלנו. אנחנו צריכים לחשוב מה הן באות לשרת, או מה הן באות ללמד אותנו. כשאנחנו נפעיל חשיבה מודעת, אז אנחנו נבין יותר
נקבל יותר, נסלח יותר למהלך החיים. הבחירות שלנו נעשות פה, והבחירות שלנו נעשות גם ברמת הנשמה. ראשית, הן נעשו ברמת הנשמה. פה, כשהנשמה בגוף, הבחירות הן ביטוי לבחירה של הנשמה. מכאן שהנשמה מובילה אותנו בדרכה. כשהיא לא מובילה אותנו בדרכה, אנחנו נעסוק כל הזמן באשמה, בכעס, בחוסר הבנה, אי סליחה. זה כאשר איננו מודעים לבחירותיה של הנשמה ולרצון שלה להוביל אותנו בדיוק אל המקומות שהיא ביקשה. כדי שיווצר איזון, אנחנו צריכים לעבוד בשיתוף פעולה. אם כן, איך אנחנו יודעים מהו שיתוף פעולה? שיתוף הפעולה זה ברגע שאנחנו מבינים את הבחירות שלנו, מודעים לבחירות שלנו, מכירים בהשלכות, ישנן תובנות. זה נקרא להיות מודעים לבחירות של הנשמה. לא תמיד הנשמה זוכרת את בחירותיה, משום שהיא יכולה להיות כלואה בגוף. וגוף שכולא את הנשמה לא מאפשר לנשמה להוביל אתכם למקום מואר יותר. וכך גם הנשמה וגם הגוף כלואים בחוסר בחירה. אם אנחנו רוצים שברמת החיים הגשמיים נמצא בתוכנו חופש, אנחנו צריכים לחשוב על הבחירות שלנו. לחשוב על הבחירות זה לנסות להבין את אופן הפעולות שלנו בחיי היום-יום. אנחנו מאחלים לכם בחירות מודעות עם אהבה והבנה. בחירה למצות מתוך אהבה. תודה רבה ולהתראות.